אני חושבת שיש פה כמה נקודות קסם בשיטה. קודם כל השיטה עצמה היא משהו מדהים. את השילוב של הקטע האינטלקטואלי, הלימודי, עם עשייה פיזית, עם פעולה. זה עובד. הרבה שנים אני מחפשת מענה לתלמידים מאיזושהי סיבה הם לא מצליחים לעבור איזושהי משוכה ולהגיע לקריאה שוטפת. מתישהו ראיתי את הפרסום של מיכל, הרמתי לטלפון, שמעתי אותה, השתכנעתי. אחד הדברים המיוחדים באמת בצורה שמיכל עובדת, אני חושבת, שהיא קלטה בחושים שלה, שלא מספיק לתת לנו חכה, צריכים גם לעזור לנו להגיע לבריכת הדגים. איך להגיע לתלמידים, והיא הבינה שגם היא צריכה להכניס לתוך הקורס את הקטעים האלה. זה עבד. פשוט עבד. פרסמתי ולתדהמתי הרבה קיבלתי 3-4 טלפונים תוך שבוע. כאילו לא ידעתי גם שהביקוש הוא כל כך גדול, אני חייבת לומר, באזור שאני גרה. זאת עוד הכנסה שאני לא צריכה להשקיע בה מאוד הרבה שעות. זה 20 דקות, אחר כך יכול להיות עוד תלמיד עוד 20 דקות ולא שרף לי את כל היום. זאת הכנסה שהיא לא מבוטלת. ואני חייבת לומר שגם מבחינת ההכנסה וגם מבחינת ההוצאה של ההורים, זה מצדיק את עצמו ביותר מ100%.